שלום, אני רחל, אני מטפלת ברפואה סינית, והיום אני אדגים לכם דיקור קוסמטי שמיועד להפחתת קמטים ולהצרת עור הפנים. עכשיו אני מדגימה טיפול להצרת עור הפנים ולהפחתת קמטים. אנחנו מתחילים אחרי שהעור כבר עבר ניקוי והעור כבר נקי וכבר מיועד לקבל את הטיפול. מכינים את העור עם קצת משחה לחות, הכלים האלו הם כלים שהשתמשו בסין כבר אלפי שנה, מיועדים להזרמת דם לפנים ולשפר את המראה של העור. סוג הטיפול הזה קוראים לו גואשה. אנחנו גם מעוררים את תזרים הדם עם המכשיר הזה, שמביא את הדם יותר לחלק העליון של העור. ביחד עם הדם אנחנו גם מעוררים את ההגעה של הצ'י. צ'י היא האנרגיה שזורמת בכל הגוף, ושהיא מיועדת לעזור לטפל בכל האיברים של הגוף. כאשר אנחנו מזרימים את הצ'י לפנים, אנחנו מעוררים את התאים שייצרו יותר קולגן וימלאו קמטים, ואז כבר מהטיפולים הראשונים יכולים לראות שיפור במראה העור, בצבע ובמרקם של העור. משתמשים במחטים שבאים באריזה סטרילית, חד פעמים משתמשים בהם ואחר כך זורקים אותם במכל מיוחד לכל מיני כלים שהם חדים. הטכניקה של דיקור קוסמטי היא טכניקה מאוד עתיקה, והנקודות שמשתמשים הן נקודות שמיועדים לעשות ולעזור למטרת הטיפול. אנחנו יכולים לראות ברגע שאנחנו מסתכלים קרוב למחט שכבר האזור הוא פעיל. אנחנו רואים קצת יותר ורוד האזור מסביב למחט, וזה אומר שהאזור מתחיל לעבוד ולפעול. הכמות מחטים והאזור שאנחנו משתמשים ושמים את המחטים זה תלוי בצרכים של כל מטופל.
אנחנו מטפלים גם בגוף וגם בבעיות נוספות ביחד עם הפנים. היופי מגיע מבפנים, לא רק מבחוץ. אז אנחנו צריכים לתת מענה לכל הבעיות שיש למטופל. עכשיו אנחנו משאירים את המחטים במשך 30 עד 40 דקות ונותנים למטופל לנוע בשביל שהטיפול תעשה את העבודה שלו. חזרנו אחרי 40 דקות ואתנחת, כן? אוקיי, ואז אנחנו מוציאים בעדינות את המחטים. בפנים, אחרי שאנחנו מוציאים, אנחנו ממש לוחצים על האזור בשביל שלא יהיה שום כתם דם אם נים קטן נפגע בתוך הטיפול. הטיפול חייב להיות בתוך סדרה, ומומלץ שהסדרה תהיה של 15 טיפולים, ואחרי זה רק צריכים החזקה בהתאם למטופל. יכול להיות כל חודש, כל חודשיים או אפילו כל 6 חודשים.